גרוזינית אחת הולכת לשפוך את הזבל. קדימה ביצ'ו, לכי תשפכי זבל. טרילילי טרללה, טרילילי טרללה. זורקת הפח, מתהפכת, נופלת כולה בפנים, רק הרגליים שרות בחוץ. עצילו. עובר השכן, רואה ככה את הרגליים פתוחות, מתחיל להשתעשע. כן. בעלה יוצא מהחלון, רואה את זה. צועק לו, ביצ'ו, מה אתה עושה? עונה לו השכן, זה טוב זה, למה צורק? האתיופית ורוסיה עולות לאוטובוס עם התינוקות שלהם. פתאום התינוק האתיופי מתחיל לבכות. האתיופית מוציאה את השד החוצה, נותנת לתינוק לשתות. הוא יונק, מבסוט. פתאום התינוק הרוסי מתחיל לבכות. הרוסיה מוציאה את השד, מתחילה להניק את התינוק. הוא ממשיך לבכות. היא אומרת לו, נו גרישה, מה אתה רוצה? אז התינוק מצביע לאתיופית, אומר לה, אני רוצה שוקו. בדואי אחד מטייל עם הכבשים בשדה. פתאום בא לו איזה בן אדם, אומר לו, תגיד, מה אתה נותן לכבשים לאכול? אומר לו הבדואי, וואלה, כל מיני, נותן להם עשבים, ברכים, צמחים. אומר לו הבן אדם, תשמע, אני מרשות שמורות הטבע, זה אסור מה שאתה עושה, 10,000 שקל קנס. בדואי נגנב. טוב, ממשיך לטייל, מבואס ככה בשדה. פתאום בא לו עוד איזה בן אדם. אומר לו, תגיד, מה אתה יודע לכבשים לאכול? אומר לו הבדואי, חולדות, עכברים, חתולים. אומר לו הבן אדם, תשמע, אני מתנו לחיות לחיות, זה אסור מה שאתה עושה. 10,000 שקל קנס. הבדואי נגנב, לא מבין מה נפל עליו. מטייל, מבואס בשדה, פתאום בא לו עוד אחד. אומר לו, תגיד, מה אתה נותן לכבשים לאכול? אומר לו הבדואי, וואלה, תן להם 20 שקל, יקנו מה רוצים. שלושה חברים, גרוזיני, אתיופי וקורדי, יוצאים לחופשה במלון. איך שהם מגיעים, עוברת איזה פצצה יפהפייה, נדלקה על הקורדי. אומרת לו, אותך אני רוצה. הגרוזיני והאתיופים משכנעים אותה, תשמעי, אני יותר יפה, אני יותר גבוה, אני יותר... אומרת, לא, הולכת לקורדי, אומרת לו, אותך אני רוצה. 6:30 בבוקר, אתה בא אליי לחדר. הקורדי מבסוט, בא לגרוזיני, אומר לו, תעשה טובה, תעיר אותי 6 בבוקר שאני לא יאחר. הולך לישון. טוב, האתיופי והגרוזיני מבואסים, האתיופי אומר לגרוזיני, תשמע, בוא נעשה כזה דבר, בוא נצבע אותו, ככה בשחור, ובבוקר ילך תראה שחור, היא תסלק אותו מהחדר. הם מבסוטים מהרעיון, הולכים אליו לקורדי, הוא ישן, הם צובעים אותו בשחור. 6 בבוקר הגרוזיני מעיר אותו, אומר לו, קום, אתה מאחר, מהר. הקורדי קם, לא חושב, מתחיל לרוץ, מגיע אליה לחדר, היא פותחת את הדלת, רואה אותו שחור, ניבלת. אומרת לו, לך מפה, אני לא רוצה אותך, אני רציתי את הקורדי. אומרת לו, זה אני הקורדי. אומרת לו, לא, זה לא אתה שחור. הקורדי הולך למראה, מסתכל, רואה את עצמו שחור, אומר, יא אללה, בן זונה הגרוזיני, העיר את האתיופי.